ערב טוב לכם. עונש מאסר של 4.5 שנים נגזר היום בבית המשפט בעכו על בהג'ת גאנם, נהג אגד, תושב הכפר סג'ור, שהורשע בגרימת מותם ברשלנות של 5 ופציעתם של 50 נוספים. במאי 2010, חודשיים בלבד לאחר שהחל לעבוד באגד, התנגש גאנם במשאית שעמדה בצד הדרך בסמוך לכרמיאל. הנה דברים שאמר לנו היום עורך דינו של הנאשם. מי שמסתכל מבחוץ אומר בואנה זה עונש קל. איך בן אדם הורג 5 מקבל רק עונש כזה. העונש הזה, כי בבית המשפט הוכחנו שזה לא רצח ולא הריגה כמו שטענו בהתחלה, אלא זה גרם מוות ברשלנות. רשלנות שלא הייתה בזה שלשבריר שנייה הוא לא הסתכל על הכביש לפניו. ואז הוא נכנס במשאית שחנתה במקום אסור, בכביש שהשוליים שם הוכחו כקטנים מדי וכלא עומדים בתנאי החוק. עורך הדין אמיר מלצר מצטרף אליי באולפן בעניין הזה. שלום אמיר. שלום רב. יש לעורך הדין הזה סיבה טובה להיות מרוצה היום. אני חושב שכן, יש לו סיבה מאוד טובה להיות מרוצה. נעשה כאן דבר מדהים מצד השופט, יש פה פשוט פסק דין מאלף, שהשופט מטיל גם אחריות על הרשויות ולא רק על הנהג עצמו. בעצם, בוא נדבר רגע על ההרשעה, על העונש של אותו נהג. אם אנחנו מחלקים את זה בחישוב מתמטי קר ונוראי לאנשים שאיבדו את חייהם בתאונה הזו, מדובר בכמה חודשים לכל הרוג. כן, 10 חודשים וקצת יותר. כן. הנוהג בבתי המשפט לאחרונה הוא להחמיר, ובהריגה ברשלנות מקובל לפסוק היום 10 חודשים להרוג, וכאן אנחנו מדברים על 5, כך שנעשה את החשבון לבד ונגיע שפר אדם השופט נתן כמעט את מה שנהוג לתת, שזה 10 חודשים להרוג, כן. בזמן שהחוק מתיר גם 3 שנים. אז בעצם העונש הזה כבר אפשר היה להבין אותו כשהחליטו להאשים אותו ברשלנות ולא בהריגה. נכון, ברגע שזה עבר לרשלנות יש הבדל מהותי בין הריגה מקובל בין 10 חודשים עד 10 שנים, ומקרים מאוד מיוחדים גם 12 שנה. כך שתראי את ההבדל בין הריגה לבין הריגה ברשלנות, מכיוון שפה כנראה הוכיחו שהוא לא עלה להגה בכדי להרוג, כגון נהג שיכור שעולה להרוג, ואז אומרים שהרכב משמש ככלי נשק להרוג, כן. וזה רצח לכל דבר ועניין. עכשיו, פסק הדין הזה, הזכיר את זה גם עורך הדין של הנאשם, כולל ביקורת על הרשויות ומסר של אותו שופט. כן, השופט אמר, אני לא הספקתי לקרוא את כל פסק הדין, כן. אך ממה שקראתי הבנתי שהשופט כאן מטיל ביקורת על הרשויות ואומר שגם לכם יש אחריות בלמנוע תאונות דרכים, ולא רק על הנהיגה של הנהגים. במקרה הזה, במידה והשוליים היו על פי התקן, כנראה שהתאונה הזאת הייתה נמנעת, ולא ככה דברים היו בשטח. והוא אומר שזה שאני מעניש בצורה מאוד מאוד קשה נהגים, עדיין לא מוציא להם את ההרגשה שלי זה לא יקרה. וכאן אנחנו חוזרים חזרה לחינוך. גישה מאוד מעניינת של אותו שופט, במיוחד בימים שבהם הכנסת מנסה להסדיר את עניין הסדרי הטיעון, והנה בא שופט שמראה שגם אצלו בעצם... נכון, הכנסת כל הזמן מנסה לחוקק חוקים יותר דרקוניים בכל הקשור לנהיגה, אבל עדיין זה לא מרפא את האחריות שמוטלת על הממשלה לדאוג לכך שיהיה לנו תשתיות ראויות ושלא יהיו תאונות דרכים. עורך הדין מלצר, תודה רבה לך על ההסבר הזה.